fermez les portes. Oh mon Dieu, la peur. N'aie pas peur, on a entendu un boum. Il y a un boum, il y a la fumée. Voilà, on a entendu un boum et on voit. Oh mon Dieu. Oh là, tu vas angoisser maman. עוד אפשר. مش كذاب ولا جبال جدود بال جدود مش كذاب. תל אביב שם כפרה עליך. שם. לא, זה יפו. מה, ברחת בתחתונים? זה יפו. כן, ליפו. זה יפו. לים. ים שמה. אללה סלח עליך. תיקח את דוד עובד, תיקח את עובד, תיקח את החברה שלו המיונס, אלוהים, לא עשיתי בחיים, אלוהים, לא אותי. תראו מה קרה פה, הכל פה הלך, הטורקי התפוצץ, הכל פה הלך. אני הראשון שהגעתי לפה, אני לא מאמין. יש פצועים. בסריקות פה בתוך המבנים לאתר פצועים. יאללה, בואו נצא. תקחי נעליים ותצאי, בסדר? איפה עוד יש לנו? פה היינו? יש כאן מישהו? יש כאן מישהו? יש פה מישהו? יש פה מישהו?